עיר והכל בלגן וכולי. איפה הייתי? השבת האחרונה, שבת האחרונה הייתי בניר עציון, בניר עציון, עם הידברות בניר עציון. עכשיו שם זה קיבוץ ניר עציון. עכשיו יום שישי אתה יוצא בבני ברק, כן? עכשיו אחרי שהבת שלי התחתנה, עכשיו הבת שלי כן, הוא עכשיו התחתנה, ואשתי יותר קשה לה עם הילד, הילד הבעייתי. אז עשינו איזה משהו, איזה מבצע פעם ראשונה בהיסטוריה שהמשפחה באה איתי לסמינר. פעם ראשונה, כל היציאת מצרים, כל הפלשמורה הגיעה. כולם באו ביחד, כולם באו איתי ביחד. מה שעברתי שם, השם יודע. בקיצור, לא משנה, הוא בא כאן ילדים, ארונות, שליחים, שולחן כיסאות, שטיח, פריג'ידר, תנוגה, שכונת כניסה, אל תיזכר. מי לא היה שם? רבותיי, אבל... קיצור, בלגן, צריך לתמרן גם עם הקהל, גם עם משפחה. קיצור, עד שלא יותר קשה. בקיצור, לא משנה, הייתה שבת לא קנה, אבל נחמד. היה נחמד, זה קשה לי, אני רגיל להיות, אתה יודע, פרילנסר, אני בא בדרך, אני הנהג ושתי ילדים, אתה יודע, זה פה אתה צייר עם הילדים הקטנים גם. קיצור, עברנו, טוב. אבל אני סמרתי שסוף סוף אשתי באה איתי, ושישבנו, עכשיו אתה יודע, אנחנו גרים בבני ברק, ואתה יודעים, שנוף יפה מאוד בבני ברק, כן, חייבות דובק, ואתה אומרים, לא מאוד יפה, לא, מה, מה? טוב, אני לא אחר, כן, הרב לסר אתמול אמר, ואחד אמר ברב, שם ישמור אתכם. שאדם שהולך בבני ברק, שלא ילך עם קרחת. אתה יודע למה אתה הולך עם קרחת? בונים לך קרוון. ואני נכנס עם קרחת, יוצא עם קרוון. אהבתי את זה, מה שבבני ברק בחיים אין רעידת אדמה. כי אין אדמה, הכל בנוי פה, אין פה אדמה, כן? אז לכן אין רעידת אדמה, והכל בסדר גמור. כן, בקיצור, הוא אומר, אין קרינה, אין כלום, הכל בניינים, כן, הכל מצוין. בקיצור, זה בני ברק. אך אתה, הנוף היפה, כן, לא, יש נוף, לא, אני סתם, אסור לך לך, אתה גר בעיר הזאת, כן? אסור לך לך, מה, יש נוף, מה, תראו זה יופי פה, כאמור, יש פה נוף מאוד יפה, כן? חבל מה, איצקו, זה נוף יפה, מה זה יפה? חבל מה, גם, אתה רואה, חצי בניין לבן, חצי חום, חצי שחור, חצי צהוב, זה יפה. אין דבר כזה בחרמון כאלה גוונים, חבל על הזמן. איזה גוונים, נכון? אני מסכן, כמו בני ברק נהדרת, באמת אני אוהב את העיר הזאת. כן, אז זה נחמד, זה סוג של אפקט, זה יפה, זה נחמד, זה סוג של יציאת מצרים, זה נחמד, זה יפה. ואז אני רציתי שנגיע, כי שם יש נוף, כן, בקרמל, יש שם נוף. טוב, הגענו לשם, ואז אמרתי שלי, סוף סוף, קחי כבר אוויר, תפסיקי כבר עם הבני ברק, שאת תקועה בבית. קיצור, ירחה אוויר, ואז ישבנו במרפסת שם, ארבע וחצי, אתם יודעים, ארבע וחצי בבני ברק, בערב שבת, מה הולך? אתה יודע, אנשים דוחפים, אפילו לא מרגישים סליחה, זה נהיה מנהג המקום, כאילו. אתה יודע, אתה בא לקבל חלות, אתה מקבל בעיטה מההוא, שפיץ מההוא, אתה יודע. אתה מכיר את זה, נכון? כן, אמרו שמשה, מוצא שיעי של פסח, היה מכות כאן בוויז'ניס בחלות, שסברו לכם את זה, ומישהו אמר לי, מה הלך, אתה יודע, קופצים, קפיצות על ארגזים של זה, כאילו, זה בני ברק, זה חלק מהווי, חלק מהנני, אתה יודע, אתה יחס לשון 30 איש על קערה אחת, חבל מה, תיתן לי, והוא ככה, הוא תואם בינתיים, רק מהטעימות, הוא אכל שתי קופסאות, הוא לא שם לב, רק מהטעימות, אתה יודע, לא משהו, שעזבו עכשיו היה צריך יותר טוב. אחרי שגמרנו שתי קופסאות, כן. זה כמו היה לי חבר, שיהיה בריא, מה זה היה לי חבר? עד היום, כן, ודרך אגב, הוא גם היום בן 40 אותו דבר, כן? הוא בא לאירוע, הוא אוכל הכל. והוא לא שם צ'ק עד שהוא לא אוכל את הכל במה שזה טעים. וגם כמה הוא שם הצ'ק, שהיה לו שום מספרים, 76, 75, לא יודע, פי הקבלה, לא יודע, כאילו סופר את הגרגירים שהוא אכל, לא יודע, כן? או אולי 76 מנות לפי ההספקים שלו. בקיצור, חבר'ה, אוכל הכל, אוכל הכל, סלטים וכולי. לא רואה אותו אחרי שהוא כמעט מת, הוא אומר, לא, לא, לא טעים פה. אני אומר, איך יהיה טעים שם? ערבבת את הכל ביחד, אכלת קינוח ביחד עם סטייק, איך יהיה טעים? אוכל הכל, שלא יקחו, אוכל הכל. בולע את הכל, השתבח שבולעת. טוב, אז ככה זה עובד, כן, בני ברק, זה לחץ, זה אש. ופתאום אתה מגיע לניר עציון, הרב ישעיהו, אין נפש חיה ברחוב. באתי לראות, אין ילדים, אין זקנים גם. כאילו גם המולידים וגם הנולדים נעלמו. אז עכשיו זה מדהים, עכשיו אני, כשאני בא לבד, אני לא כזה שם לב, בגלל שעשיתי לשבת איתם, וכאילו, שתראה את הזה, שכאילו, שירסתי יפה, וכאילו, שאני בחור טוב, כאילו, כן? אז תראי את הנוף, תראי, כאילו, פתאום הייתי מדריך טיולים, כן? פה זה... We are seen together in beautiful Kinneret, you know, כן? הייתי מדריך טיולים, שמתי כובע טמבל, וזה, חבל מה, כן? וגם פיזרתי את השיער, בקיצור, לא משנה עכשיו. בקיצור, לא משנה עכשיו, כן, אני מראה לה את הדברים. רבותיי, אין נפש חיה. אני דיברתי על ירוחם, כן? עוד ירוחם יש אנשים, אני נמצא בירוחם מדי פעם. אמרתי פעם בירוחם, כן, איזה אחד שרצה להתאבד. אז הוא ירד לכביש, ידרסו אותו. בסוף הוא מת מרעב. הוא לא הגיע אפילו מכונית לדרוס אותו, כן, מרוב שהמצב היה בעייתי, כן? בני ברק זה אקשן, זה אקשן. היה פעם איזה ראש העיר של בני ברק, לא ראש העיר של עכשיו, הוא צדיק. כן, כולם היו צדיקים, וגם יכול להיות שזה מתאים להם, כי זה גם מתאים לצדיקים. שרצו לבנות גשר בבני ברק. עכשיו בנו גשר בבני ברק.
ראיתם של האירום, הם חולים על האירום, הם מתים על האירום. נכון, אנחנו נגיד בקריית הרצוג, אני לא ידעתי מה זה, גשר, מה? אמרתי, תשמע, משהו מעניין, אולי עשו מעלית בבני ברק. מעלית בבני ברק, זה כמו שבן גוריון הגיע בבוכרי. תגיד, זה כן, מעלית בבני ברק, גשר. אמרתי, מה זה הגשר? בסוף אתה מגלה, הגשר הזה, אירום. זה עושה להם נחת האירום, אני אומר, זה כאילו חבל הזמן. טוב, הם דופקים ביום שישי בבתים. יש פה איזה שכן גוי, והשר הביטחון לא יכול לגשת אליו לבית, אז אין שביתה. הם צריכים לא באשכנזים, יש להם סירות נפש, על האירום, חבל הזמן.